בוקר טוב לחבר הכנסת מוטי יוגב מהבית היהודי. בוקר טוב לחבר המאזינים. אתה מבין מה אמרת כשאמרת שהשופט פוגלמן שם עצמו בצד של האויד? אכן, בהחלט כן. בית המשפט הוא מוסד חיוני מאוד לחברה בכללה ולמדינת ישראל בפרט. בית המשפט צריך לשאול את עצמו מזמן, וחלק גדול מרשות השופטת, מדוע רוב החברה בישראל איבדה בהם את האמון? אתה בטוח שרוב החברה איבדה את האמון בבית המשפט העליון? על סמך מה אתה אומר את זה? עשית סקר? בדקת? שאלת? רק תראה את המציאות. אנחנו במדינת ישראל, יש לנו שתי רשויות נבחרות, שבהם בחר רוב העם, בהם בחרה הדמוקרטיה בישראל. וטענותיהם של חלק מחבריי, אני אוהב אותם מהשמאל, עם חבר הכנסת אלת ורבין שציטטתם או אחרים, הם דעותיהם, אבל הם לא מייצגים את רוב העם, ושום דבר מדבריהם מתעסקים לישראל. זאת אומרת, רק השמאל הוא בעד הדמוקרטיה ובית המשפט העליון, והימין נגד? זה מה שאתה אומר? פתחתי בכך שאני בעד בית משפט עליון. אתה בעד להרוס אותו עם דיניים. אתה בעד להרוס אותו עם דיניים. איך אתה בעד? אם תיתן לי לדבר. אני אתן לך הרבה לדבר, אבל תסביר לי איך אדם שאמר שצריך לעלות... אינני בעד להרוס אותו עם דיניים. אתה אמרת את זה. אמרתי כמטפורה על כך שבית המשפט רצה להרים על בתים. משהו ספרותי, משהו ככה ספרותי, מטפורה. בלי שמוצא הדין, ואמרתי את זה מיד. כן. התקפותיך, א', הם נעלו כמראיין, רק אחד צדדיות. בטח. צריך להגן על בית המשפט העליון, גם כשעובדים בשירות שידור ציבורי. מה לעשות? צריך להגן על בית המשפט העליון, ואני בא להגן עליו, כי דבריי הם בשביל לחזק את אמון הציבור בו, בכדי שהמוסד הזה יהיה אכן מוסד שהעם מאמין בו, כאשר בית המשפט העליון בכלל, שהוא רשות במדינת ישראל, ויש עוד שתי רשויות נבחרות, הכנסת והממשלה, שהן הנבחרות, רואה לנכון שלושה דברים. האחד, באקטיביזם שיפוטי, להתערב ברשויות הנבחרות ולבטל את חוקיהן. השני, יש בשיפוטיו עטיות שבדרך כלל מגנות על החלש לכאורה, אבל ראה את פסק הדין של השופט פוגלמן לבטל את מתקן חולות כאשר הוא חס אולי על שוהים בלתי חוקיים, אבל איננו חס על תושבי דרום תל אביב שנאנקים בסבלם. כך גם בפסקי דין של הרוס בית כנסת שלא הוכחה בעלות התובע הערבי עליו, זהו פוסק להרוס ולא מאפשר לאטום. אבל בתי מחבלים רוצחים של המיידיות של הריסתם, יש ערך להרתעה, ואמר את זה שירות הביטחון הכללי, ואמרו את זה צהל, ואני מניסיוני כאלוף משנה וכמפקד חטיבה ביהודה ושומרון בעבר, יודע שזה מרתיע מאוד, את זה הוא מעכב. בעיקובה... אז אתה מכנה אותו בוגד? אתה מכנה אותו מישהו שעבר לצד של האויב? הוא דחה עד יום שלישי הבא? אגב, אני מבין שם... רגע, תן לי לשאול שאלה. לא חיניתי אותו בוגד, ואתה כרגע תחזור בך מדבריך, לא אמרתי... לא, אמרת שהוא עבר לצד של האויב. מי שעובר לצד של האויב הוא בוגד, נקודה. סליחה, אתה כמראיין כרגע חרגת לחלוטין, ואתה עצמך מעמיד את עצמך בצד אחד, אני מבקש להביע את עמדתי, ואתה לא אין לך מאפשר. אתה מביע את עמדתך, אבל אתה תענה על שאלות. להרתעה יש ערך. הוא דחה, מוטי יוגב, הוא דחה את זה עד יום שלישי הבא, יש נוהל מסוים, רגע שנייה, הוא דחה את זה בסך הכל עד יום שלישי הבא, וודאי שצריך להרתיע. בית המשפט החליט בעבר ואישר הריסת בתים, יש איזה נוהל מסוים, מדינה צריכה להשיב על העתירה, זה עניין של נוהל משפטי, דווקא הילד שקט, שרת המשפטים, המפלגה שלך, אני מבין שהיא זרזה מאוד את ההליכים לגבי הריסת בתי מחבלים. אבל יש איזה נועה שצריך לקיים אותו, זה הכל. שרת המשפטים עושה דברים גדולים מאוד, ואני מעריך אותה מאוד, והיא עושה כל מאמץ לתקן את המערכת מבפנים. אבל הביקורת על המערכת המשפטית, כולל על היועץ המשפטי, ועל שפיטותיו של בג"ץ, היא רחבה מהביקורת שלי, והיא אומרת, שבית המשפט העליון שם את עצמו כביכול על המרפסת ואף מעבר לכך. בית המשפט העליון הוא רשות במדינת ישראל, היועץ המשפטי הוא יועץ משפטי של ממשלת ישראל, וכאשר העם מול מתקפת טרור שרוצח את אנשים, החל מהזוג הנקין וקלה במרצח האחרון שאתמול הייתי בביתו בניחום אבלים בקריית ארבע, וכך גם ברחובות תל אביב וברחובות נתניה ובמקומות אחרים, כאשר מתקפת הטרור היא בכל ישראל, הרי שיש צורך גם לסייע בהרתעה. אתן לך את הדוגמה של בית המשפט העליון כאשר הוא אישר את פיצוץ ביתו של הרוצח שניצב משנה ברוך מזרחי, וגם זאת לאחר כשנה ולאחר מבצע שובו אחים, אז הוא אישר בכמות חומר נפץ שלו גרמה לבית הזה שום נזק. אולי, אולי, אולי עשתה אבק בפנים. זו איננה הרתעה. בית המשפט העליון חס על אויבינו ורוצחנו, ואיננו מאפשר לקיים את הרתעה. אני מקווה מאוד שלאור דבריי, ולאור דברי הביקורת, בית המשפט העליון יחזור בו, ויאפשר ובזמן לממש ענישה לאכזרים, ולא רחמים על אכזרים, שאז יש התאכזרות
לרחמנים. ואיך אתה מתייחס, חבר הכנסת מוטי יוגב, לביקורת שמתח עליך ועל אחרים, על השרים שהזכרנו בבוקר כבר. והוא אמר שהדברים הללו, זאת נקודת שפל שחייבים להתקומם נגדה, כל מי שרוצה בחברה דמוקרטית ישראלית. אתה מדבר על היועץ המשפטי לממשלה? כן, ויינשטיין, מר ויינשטיין. מר ויינשטיין, גם איתו, ואני מעריך את מקצועיותו, אבל יש לנו חילוקי דעות חריפים איתו. זו עובדה, שהוא בשלהי כהונתו. זו עובדה שיש דברים שעשה כך או עשה אחרת. בהחלט יש לנו גם ביקורת על כך שהוא לא סייע לממשלה במערכה הזאת כנגד הטרור. הוא צריך להיות הרבה יותר זריז והרבה יותר יוזם, כך גם הפרקליטות שדווקא בתקופה האחרונה צריך לציין לשבח, היא כן מנסה לסייע בענישה מרתיעה לטרור, ואני אציין אותה לשבח על כך שנציגיה כן מנסים לסייע, אבל כל הדברים הללו צריכים היו להיות כבר לפני שנים. וגם כעת, כשאנחנו כבר ניצבים בפני גל הטרור הזה שאלינו מסתיים, צריך לטפל בשורשיו, אבל צריך גם לייצר... אז זהו, שהוא לא מסתיים, גם אם נהרוס כמה בתים של מחבלים, וצריך להרוס אותם, בסופו של דבר הם ימשיכו לרצוח בנו. כשם שאתה מקצוען בתקשורת, ואין חולק על כך, לפחות לא אני, כך תרשה לי, ועם מעט ניסיוני, זה עבר לביטחוני. למה, אם אתה אלוף משנה ומנהל מפקד חטיבה, יש לך ניסיון גדול מאוד? התנסיתי בכך, אומר לך, על ביתו של יחיא איאש ועל בתיהם של רוצחים אחרים בתקופות האלו, שכאשר הגלת את משפחתו, או כאשר, או באת להגלות את משפחתו, או כאשר רצית להרוס את ביתו, והוא לא נהרס בתקופתי, הוא נהרס לאחר מכן, אזי היה בדבר הזה הרתעה, והיה בדבר הזה צמצום. וכאשר עצרת את הממוקדים, הרעת את ביתם, הגלת את משפחתם, יתר חברה, ותבנה למרקם חיים ליתר החברה, ותדאג לערבים במדינת ישראל וביהודה ושומרון שיחיו פה טוב יותר מבכל מדינה ערבית שכנה, על ידי כך כן מגבירים הרתעה, וכן מצמצמים טרור, וכן מצילים חיים. ובכדי להציל חיים, גם בית המשפט העליון, אין לי ספק שהוא ישתנה, גם בזכותה של השרה אילת שקד, כי כיום, אם דיברתי על כך שעמדותיו ופסיקותיו מוטות, אם דיברתי על כך שהוא... זהו, שלא אמרת שהן מוטעות, שזה זכותך למתוח ביקורת. אמרת שהשופט הזה, אמרת שהשופט פוגלמן... אבל אתה אמרת יותר מזה. לא אמרת, ביקורת על בית המשפט העליון היא לגיטימית. במדינה דמוקרטית. אתה אמרת הרבה יותר מזה, אתה אמרת שהשופט פוגלמן עבר לצד של האויב. אלה דברים שאתה אומר אותם בדיוק כשאנחנו נזכרים עכשיו 20 שנה אחרי רצח רבין שקראו נגדו בוגד. זה אותו דבר, אתה לא מבין את זה, מוטי יוגב? גם בקריאות כנגד רצח רבין אני מחיתי על כך שהייתה קריאה בוגד, היינו חלוקים על דעותיו, אבל אני מהמעריצים של ראש הממשלה לשעבר חבר הכנסת יצחק רבין, ופגשתי אותו במערכות הביטחון, ויש לי לעבר הערכה מיוחדת על כל עשייתו במערכות הביטחון, ממפקד חטיבת הראל ועד רמטכ"ל ששת הימים ושר ביטחון, ושלא תעלילו עלילה על עלילה. הערכתי את יצחק רבין היא רבה מאוד וחד משמעית, היינו כולנו מגני הרצח, ומחוטפי עלילות השקרים על הציונות הדתית. לא, אבל אולי צריך להיזהר עם הדבקת התוויות הללו של בוגדים ואנשים שתומכים באויב. לא, אני אומר, כשאתה אומר שמי שעובר לצד של האויב הוא בוגד, מה יש פה? לא צריך להיות פילוסוף בשביל להבין את זה. אמרתי שבעמדותיו השופט פוגלמן מגן על האויבים. לא, אמרת שהוא בצד של האויב, לא מגן. אמרתי שהוא בצד של האויב, נכון? כי אם עמדותיו... אתה לא מצטער על זה, באמת. על בתי רוצחים, אם עמדותיו חסים על בתי רוצחים שלא להרוס אותם, או לדחות את הריסתם ולאבד את ההרתעה, ואינם חסים על תושבי דרום תל אביב, למשל, או על הנרצחים, לצמצם את הנרצחים, אלו שכבר נרצחו במשפחותיהם שבשכול, או אלו שחס ושלום עתידים כי ההרתעה עוד לא הגיעה. אם הוא בעמדות האלו מגלם, הרי שהוא מגלם עמדות של אויב. לא אמרתי שהוא בוגד ועל תעליל עליי עלילה שכזאת. חס וחלילה, חס וחלילה להעליל עליך עלילות. השאלה אם אתה לא מעליל עלילות על שופט בית המשפט העליון. אם תיקח בסטטיסטיקה את פסיקותיו של השופט פוגלמן ותראה לאן הם עוטות, הרי שהם אינם שפיטת צדק, ועל כך אנחנו מתפללים שישיב שופטנו כבראשונה, שתהיינה שפיטות שפיטות צדק, ולא שפיטות שמוטות בכיוון אחד. טוב, נסתפק בדברים הללו, מוטי יוגב. ובכך אין לי ספק שנחזק את בית המשפט העליון, ונחזק את אמון הציבור בו, וגם את ההרתעה לרוצחנו, ונביא יותר ביטחון והצלת חיים בישראל. הדבר האחרון שאמרת הוא הכי חשוב. אני מודה לך מאוד, חבר הכנסת מוטי יוגב, מהבית היהודי. שבת שלום לך ובוקר טוב. שבת שלום ותודה. והזכרנו את רצח